פתרון מבחן מעט קיץ 2021, מועד א', תרגיל מספר 7. באיור לשאלה מוצג מעגל חשמלי. בסעיף א', מבקשים לחשב את המתח Vx ביחס לאדמה. בסעיף ב', מבקשים לחשב את ההספק הפעיל P, את ההספק ההגיבי Q ואת ההספק הנדמה S המתפתח במקור מתח V1. נפתור את סעיף א', יש לחשב את המתח Vx ביחס לאדמה. נרשום את משוואת הזרמים לצומת Vx. נסמן את הזרמים IZ1, IZ2 ו-IS. IZ1 הוא למעשה Vx פחות V1 לחלק ל-Z1, ועוד IZ2 שזה Vx פחות V2 לחלק ל-Z2, ושניהם שווים ל-IS. נפרק את המשוואה לשברים, נקבל ש-Vx לחלק ל-Z1 פחות V1 לחלק ל-Z1, ועוד Vx לחלק ל-Z2 פחות V2 לחלק ל-Z2, צריך להיות שווה ל-IS. נציב את הנתונים, Vx לחלק ל-Z1 יהיה שווה ל-Vx לחלק ל-5 עם זווית 30 מעלות, פחות V1 לחלק ל-Z1 יהיה שווה ל-20 בזווית 30 מעלות, לחלק ל-Z1 5 עם זווית 30 מעלות, ועוד Vx לחלק ל-Z2 יהיה שווה ל-Vx לחלק ל-5 עם זווית מינוס 30, פחות V2 לחלק ל-Z2 ייתן לנו 20 עם זווית מינוס 30 לחלק ל-5 עם זווית מינוס 30, וכל זה יהיה שווה ל-IS שגודלו 3 אמפר בזווית 0. נוציא את Vx לפני הסוגריים, בתוך הסוגריים יהיה לנו 1 לחלק ל-5 עם זווית 30 מעלות, ועוד 1 לחלק ל-5 עם זווית מינוס 30 מעלות. מצד ימין של המשוואה יהיה לנו 3 ועוד 4 ועוד 4, סך הכל 11. מכאן נוכל לחשב את Vx, הוא שווה ל-11, לחלק ל-5 עם זווית 30 מעלות במינוס 1, ועוד 5 בזווית מינוס 30 מעלות במינוס 1. מהחישוב במחשבון נקבל ש-Vx שווה ל-31.75 וולט. אפשר לרכוש את הפתרונות של רוב השאלות במבחני מעט. בין השנים 96 עד 2021, המבחן האחרון. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-33310. בסעיף ב' מבקשים לחשב את ההספק הפעיל P, את ההספק ההגיבי Q ואת ההספק הנדמה S המתפתח במקור מתח V1. נחשב תחילה את הזרם של מקור המתח V1. הזרם IZ1 יהיה שווה ל-Vx פחות V1 לחלק ל-Z1. נציב במקום Vx 31.75 וולט, פחות V1 20 עם זווית 30 מעלות, לחלק ל-Z1 5 עם זווית 30 מעלות. נעשה את החישוב ונקבל שהזרם דרך Z1 יהיה 3.511 עם זווית מינוס 64.723 מעלות. הזרם IZ3, כלומר הזרם דרך Z3, יהיה שווה ל-V1 פחות V2 לחלק ל-Z3. נציב במקום מתח V1 20 וולט עם זווית 30 מעלות, פחות V2 20 וולט עם זווית מינוס 30 מעלות, לחלק ל-Z3 8J. מהחישוב נקבל ש-IZ3 שווה ל-2.5 אמפר. עכשיו נוכל לרשום את המשוואה לחישוב זרם של מקור V1. קיבלנו צומת שבו יש זרם נכנס לצומת זרם של V1 ועוד הזרם של Z1 ויוצא מהצומת זרם של Z3.
כלומר זרם I של V1 פזורי ועוד הזרם של IZ1 פזורי שווה לזרם IZ3 פזורי. נעשה שינוי נושא נוסחה. IV1 פזורי יהיה שווה ל-IZ3 פזורי פחות IZ1 פזורי. נציב את המספרים. IV1 פזורי יהיה שווה ל-IZ3 2.5 אמפר פחות IZ1 3.511 אמפר עם זווית מינוס 64.723 מעלות. נקבל שהזרם של מקור V1 יהיה שווה ל-3.329 אמפר עם זווית 72.5 מעלות. עכשיו נוכל לחשב את האספק של מקור V1. האספק יהיה שווה למקור V1 פזורי כפול הזרם שלו IV1 פזורי צמוד. V1 הוא 20 וולט עם זווית 30 מעלות כפול זרם של V1 פזורי צמוד 3.329 אמפר עם זווית מינוס 72.5 מעלות. נקבל אספק 66.58 וולט אמפר בזווית מינוס 42.5 מעלות. נפרק את המספר למספר קרטזי ונקבל שהוא שווה ל-49.09 מינוס 44.98J. לכן החלק הממשי של המספר הקרטזי 49.09 זהו הספק P ביחידות וואט. ההספק ההגיבי Q יהיה שווה ל-44.98 וולט אמפר ריאקטיבי קיבולי. וההספק הנדמה S יהיה שווה ל-66.58 וולט אמפר. אפשר לרכוש את הפתרונות של רוב השאלות במבחני מעט. בין השנים 96 עד 2021 המבחן האחרון. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-33310.